מה קורה סטטגים? כאן אומר גיטר, והיום אנחנו נלמד את המעיד חופשי אשם קטריקס ודורון ביטון. כבר לפני הכל, תירשמו מהערוץ, זה עוזר לי הרבה, ותלחצו על האבון הקטן כדי להישאר מוקדים. ועכשיו, בואו יותר מדי חפירות, בואו נתחיל. עכשיו אני אעמד אתכם את הגרסה הפשוטה. אז כדי לעשות את השיר בסולם המקורי, נצטרך קאפו. ונשים אותו בסלג מספר 4. אוקיי. אז האקורד הראשון שלנו זה EM. האקורד השלישי, השני זה C. האקורד השני זה G. והאקורד האחרון זה Z. והפריצה זה ככה. אוקיי? אותו דבר כמו בכביש החוף, כשבכביש החוף זה בסריג השלישי ופה זה בסריג הרביעי, אז זה יעמד בחצי אותו דבר. הדרך זה אותו דבר בכביש החוף. בכביש החוף נכון זה כזה, אוקיי? אז הכל אותו דבר, פשוט עושים ככה. אוקיי? אז בואו נעבוד על הבריטה. זה הזה בס, נמשוך את שמושת האצבעות הראשונות האלה כמו לתוך כף היד בצורה כזאת, כאילו אתם עושים שם ככה, ואז אתם נכנסים בה, ואז עוד פעם מושכים את האצבעות ותמשיכו מדרגם את זה. אל תתרגמו את זה על הקורד כדי לראות את זה עצמם, תתרגמו את זה פשוט ככה. תתחילו מעט. כל מי שאין עדיין קאפו, למרות שאני מאוד ממליץ, אנחנו נשתמש בקאפו ונעשה את כל השיר בסולם E, ככה שכל השיר יהיה יותר נמוך, שזה טוב בשבילי כי יש מקור נמוך. אם יש לכם מקור נמוך אז יהיה לכם כיף, אם אתם בנות יכול להיות עדיף שתשאירו על משהו, על סולם גבוה. עכשיו, אותו דבר, EM, C, G, D, EM, C, D, ו-G. אוקיי? כל הדרך חודרת על עצמה. אין שום שינוי, כל הדרך חודרת על עצמה. אוקיי? עכשיו, אם עכשיו נלמד את הגרסה המסובכת יותר, אוקיי? תתרגמו עכשיו את הגרסה הפשוטה שעכשיו שהם לא תשכחו, ועכשיו בואו נמשיך לגרסה המסובכת. אז האקורד הראשון שלנו זה GDSM, האקורד השני זה E, ו-GDSM אנחנו יוצרים צורה של E-M, אבל זאת בעצם השנייה, כי שתי הצבעות האלה בצורה של E-M, אבל זאת בעצם השנייה, כי זה נשמע על זה, כלומר על זה. האקורד הבאי, האקורד הבסי, ואנחנו יוצרים צורה של E, ככה ש האצבע הראשונה חוסמת את כל המיתרים בסריג השביעי, והאצבע השנייה, המיתר שמוש בסריג שמונה,
ומיתרים באצבע... האצבע... כן. האצבעות האמת, 3 ו-4, במיתרים 5 ו-4, בסריג 9, ועכשיו אנחנו עושים ככה. ופורטים אנקור המיתרים. והקורד האחרון, FTS. במקום האקורדים. בואו נתרגם את זה עכשיו. אוקיי? אין מקום האקורדים. עד עכשיו. אני יודע שזה ממש כאן, המתקדמים יותר, אבל שימו לב שאם אני לא אנחס מספיק חזק, נשמע זמזום. אוקיי. אתם שומעים? אתם שומעים את הזמזום הזה? זה אומר שאתם לא אנחס מספיק חזק. בין ה... עכשיו דרך ראשונה לעשות את זה זה ככה, דרך שנייה לעשות את זה זה ככה. אוקיי? הראשון זה בלי חסימה והשנייה זה עם חסימה. אוקיי? פשוט GM, E, V ו-FDS. הקום חזר על עצמו, ואם עדיין, אם אתם עדיין מסתברים עם ה... אם למדתם רק את הגרסה הפשוטה, אל תשכחו מסיב את הקאפו, בסריג 4. אני יודע, אתם בטח תרשמו לי בתגובות עכשיו, כן, הם מאותם אקורדים שלנו, אז זהו שמות. בזהב עושים ככה. ובחופשייה עושים ככה. אוקיי? תסמנו לנו את מקדם. במקום שאני אעשה B GDSM, E, ו-CDS. אני עושה קודם קום GDSM, E, B, ו-FDS. אז בכל מקרה, לכו תלמדו את השם החברים שלכם, ואז קורא נגיד הוא בטח, היי, אני מכיר את זה, כי זה ממש מגדיל, הוא מדעת שיר שבו מה מכירים, ועכשיו, טוב חברים, אז אני יודע שהיום היה ממש קצר, כי האמת שזה לא כזה קצר, כי זה 8 דקות. אז רציתי להגיד לכם ש... עכשיו, אם אתם... אם אתם מתקשים עם ה... אם אתם עדיין מתקשים עם הפריטה הזאת, אז פשוט... תתעמדו על זה עד שתגיעו מההישגים. טוב סטטיקים, כאן היה עומר גיטר. אני מאוד משקיע בסרטונים שלי בשבילכם, וזה נראה כזה פשוט ש... אתם רואים אותי מעין הסרטונים, אבל בין הזמנים אין מזמן. טוב סטטיקים, אז זה היה קורה היום כמובן. עד לפעם הבאה, אל תעצבנו ארסים, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, ויאללה, ביי!